כדי לנתח את כל העניין של התרגום כתוביות ואילוצים ודברים כאלה, התייחסתי לאיגוד הזה, לאתר שלהם, European Association for Studies in Screen Translation. הם הוציאו קוד, תקנון שפרט אחד מה צריך להיות, מה זה נחשב תרגום נכון, תרגום טוב. אילוצי מתרגמי הכתוביות מתחלקים לשלושה אלמנטים עיקריים, טכניים, לשוניים ולשוניים תרבותיים. אוקיי, עכשיו אנחנו נרד לפרטים. אילוצים לשוניים. האילוצים הלשוניים, כמו שאמרתי, משלב וז'אנר, להתאים את הדיבור לדובר, כי בעצם זו שפה מדוברת, ואנחנו צריכים לכתוב בטקסט שהוא די מדובר, אבל שוב, גם בשפה מדוברת יש לנו גבוהה יותר וגבוהה פחות. קיצור הטקסט תוך שמירה על לכידות. לכידות, coherence, קוהרנטיות, שכל האלמנטים מדברים אחד עם השני. עכשיו, בתוך קיצור, כמו שאמרתי, זה אחד האילוצים ממש הרציניים של תרגום כתוביות. ראשי תיבות, אם יש אפשרות, אני תמיד אחפש את האפשרות לקצר. אז ראשי תיבות, אין צורך לתת דוגמה, זה ברור. גרסה מקוצרת של מילים, מי הוא, איך שהוא, אינני, מה הם, מתי שהוא, איזו שהיא. יש כל מיני מילים שמספיק, לפעמים אני צריכה בדיוק את התו הזה שחסר לי בשביל לקצר ולהישאר בכתובית ולא לפתוח כתובית חדשה. בשייכות, שמי, ילדיו, אנחנו כן נשתדל לא להגיע למצב שבן אדם שמדבר בסלנג מאוד נמוך יגיד שמי או בניי או ילדיי. אז זה תמיד לשחק ככה בין כל האילוצים. גם מצד אחד לקצר את הטקסט כדי שיהיה לנו מקום, וגם מצד שני לדאוג שזה לא ייראה צורם ובולט שהבן אדם לא יכול להיות שאם הוא היה מדבר עברית הוא היה מדבר כך. ההשמטות פרגמטיות, דברים הסגר, שזה בעצם כל מיני מילים שהם מחוץ למשפט, you know, like, well, hey, bye, hi, שהם לאו דווקא הכרחיים להבנת המשפט, ואני יכולה גם להבין אותם משמיעה, או אפילו פניות שאני פונה למישהו, hey Joe. אז אם לא יהיה מקום, אז אני לא אכתוב את הג'ו ואת ההי, כי זה ברור משמיעה. אז כל הדברים האלה, מילות רגש, צלילים אונומטופיים, הנחות, צחקוקים, זה אפשר להוריד אותם. או נגיד אפשר להשאיר, אבל אם בדיוק זה המילה שחסרה לי בשביל להוריד אותה ושישאר לי מקום, אז זו אחת האפשרויות. בפעלים אפשר בעברית להשתמש בפעלים ללא נושא, וגם פה צריך לשמור על מצב שאנחנו לא נהפוך את זה למשלב גבוה יותר. ניקוד, אין אפשרות לכתוביות בניקוד, ולכן למה אני אומרת זה משפיע על הכתיב? כי יש, למשל אני בחינוכית עובדת לפי כללי האקדמיה, כללי הכתיב חסר הניקוד. אז זה אומר שיש יותר יודים ווווים מאשר טקסטים. אילוצים טכניים, ספוטים, אנחנו קוראים ספוטים לחלוקה לכתוביות. אורך הטקסט ומספר שורות זה משתנה מאולפן לאולפן, בין 28 ל-32 תווים. מספר שורות גם יכול להיות שורה שלישית שזה סופר טייטל. סופר זה הקרדיט של הדובר. זמן כתובי, מינימום שנייה אם זה מילה אחת, כן, או בכלל, אבל רצוי לפחות שנייה וחצי, ומקסימום לא יותר מ7. זאת אומרת, זמן צפייה, זה בהתאם לזמן קריאה סביר של קורא, 2 שורות מלאות זה 7 שניות. טקסט לא מדובר, כתוביות שקטות, אם יש פתאום איזה שלט שהוא רלוונטי לתוכן, אנחנו נתרגם אותו. אם יש 2 years later או דברים כאלה, נתרגם. לזה אנחנו קוראים כתוביות שקטות. דיבור סימולטני של 2 דוברים או יותר, זה מאוד חשוב, זה ממש הכרחי. לא יכול להיות מצב ששני אנשים מדברים באותו זמן והם לא יהיו באותה כתובית. יכול להיות מצב עוד יותר גרוע ש3 אנשים מדברים בו זמנית, ואז זה באמת קשה, אבל זה ממש אילוץ שאנחנו חייבים לעמוד בו. אוקיי, תרגום משמיעה זה גם אילוץ, אז או שאין תסריט מקום, ואז לרוב משלמים גם יותר על זה, או שיש והוא ממש לא תואם. לפעמים יכול להיות שזה התסריט הלא סופי, ומאז צילמו את הסרט שוב,
או משהו כזה, גם זה קרה. אני נותנת דוגמה פה ממשהו שתרגמתי בערוץ, או אני תרגמתי או ערכתי, ב-History Channel X-Men, זה על סדרה על חוטבי עצים, סדרה דוקומנטרית. אוקיי, זה המקור, וזה התרגום, וזה התיקון. אני רוצה פשוט לתת פה דוגמאות לספוטינג בעייתי, למקומות שבהם תיקנתי את הספוטינג. בכתובית הראשונה, צוות רייגארד. אז שוב, זה ביטוי שהייתי משתדלת להשאיר אותו ביחד, ולא לפצל אותו. אינץ', עניין של המרות, 25 מילימטר של גשם, ואנחנו לא משתמשים באינץ', אז זה משהו גם מאוד חשוב להתאים. אוקיי, אבל יש דברים גם שאתה לא צריך להיות באמת, להיות בעל ידע מעמיק בלשון, בדקדוק, בשביל להבין שיש דברים שרצוי שישארו יחד. נגיד זה ממש, נשתדל מילות prepositions, מילות יחס, כן שיהיו יחד עם מה שבא אחריהם ומאשר לפניהם. והנה דוגמה של השמטה פרגמטית שהוא לא הכרחי, you know, הוא אומר לו you know, אז אתה מבין. אוקיי, אילוצים לשוניים תרבותיים. זה מתחלק לשלושה דברים עיקריים. ניואנסים תרבותיים, מטאפורות, משחקי מילים, זה גם כולכם מתמודדים אני מניחה, אבל אני חושבת שעוד יותר בולט בשפה מדוברת, כי שפה מדוברת וזה סלנג וזה שפה חיה, נדבר על זה בהמשך. המרות של מידות, כמו שאמרתי, מקילוגרמים ומיילים וכולי, לקילוגרמים, סליחה. כתוביות כמודל לאוריינות, כמו שאמרתי לדעתי, זה מאוד חשוב כמתרגם לשמור על שפה, בוא נגיד תנאי הכרחי, מתרגם או מתמלל שהשפה שלך היא תהיה מעולה. ברור ששפת אם, אבל ממש ממש טובה. אז מודל לאוריינות, כי אנשים קוראים את הכתוביות האלה ומהם הם לומדים. תרגום יסודות לשוניים תלויי תרבות. בעצם איך אנחנו מתרגמים מטאפורות, שזה ממש תרבותי. אז אני ראיתי שככה יש בעצם 5 אסטרטגיות. אז קודם כל, תעביר תרבותי, cultural transfer, ממטאפורה אחת למטאפורה אחרת בשפה השנייה. A jolly good fellow, בחור כארז. To beat around the bush, ללכת סחור סחור. מה עוד? הייתה לי עוד דוגמה. A long face, זה פרצוף תשעה באב. Queen Anne is dead. Queen Anne is dead. מכירים את זה? לא. כן, זה מידע כזה, ספרותי. מה זה? אז בדיוק, זה גילית את אמריקה, בוקר טוב אליהו. הדוגמה השנייה, העברה תרבותית, transposition, העברת הביטוי כפי שהוא. crocodile tears, מאוד תנין, follow the herd, ללכת אחרי העדר, עם העדר. עוד דוגמה, little bird told me, סיפור קטנה לחשה לי, a bird in a hand is worth two in a bush, fast food, כן. ואפשרות שלישית, העברת הביטוי כפי שהיא בתוספת הסבר קצר בסוגריים. משתמשים בזה במיוחד שעניין של דו משמעות, ambiguity, לא ברור, או בדיחות ממש, סיינפלד אני יודעת, או דברים כאלה, אז בדרך כלל רשום בסוגריים וגם משהו. ואז הבן אדם, הקורא, יודע שיש פה דו משמעות ומביא את הבדיחה. בעצם אני אדגים בדיוק בעמוד הבא, בשקופית הבאה. אפשרות נוספת היא ניטרול המטאפורה, פשוט לתת לזה מילה או הסבר פשוט שהוא לא מטאפורה בשפת היד, in a nutshell בקצרה, break a leg בהצלחה. ואפשרות נוספת היא השמטת הביטוי. אלה כל מיני, מה אפשר לעשות עם מטאפורות. תרגמתי בערוץ הביוגרפיה על החיים של ג'ון קולינס. והשלוש כתוביות הראשונות זה קריינות, ואחר כך זה מה שהיא אומרת. אז אומרים, באפריל 67 התקשר הסוכן שלה עם הצעה להופיע בסדרת מדע בדיוני בשם מסע בין כוכבים. ואז היא אומרת, היא בעצמה אומרת, הוא אומר, איפה היית? אז אמרתי, טיפלתי בילדים שלי וקראתי דוקטור ספוק. הסוכן אמר, תתחילי לחשוב מיסטר ספוק, מר ספוק, לא דוקטור ספוק. אז פה הרגשתי צורך להראות, להוסיף בסוגריים רופא ילדים, כי ההנחה היא שבארץ מכירים מיסטר ספוק, פחות, לא יודעת, בעצם לא, מכירים גם דוקטור ספוק, גם מיסטר ספוק. בסדר, משהו, המתרגם היה צריך לבחור אפשרות אחת. להניח שהצופה מכיר משהו אחד ולתת לו בסוגריים את האופציה השנייה. מרן.
מכירים? מרן. עכשיו זה מתחיל לנוצר. מרן, אוקיי, מניח רעפים נוצרים. זה התחיל משיח באתר עין הדג, אני לא כל כך מכירה, אבל גלשתי ובדקתי וראיתי. חברי קהילה של מתרגמים, אני לא יודעת אם זה היה של כתוביות או בכלל, אבל איכשהו התחילו לעלות לאתר הזה, או שזה דווקא לא מתרגמים אולי, צופים, אני לא יודעת, התחילו לעלות לאתר דוגמאות של טעויות תרגום. עכשיו, הדוגמה הכי, זה הפך להיות השם הגנרי לטעויות של טלוויזיה. קריסטיאן סלייטר, מניח רעפים נוצרים. כן, אז זה בעצם הפך להיות דוגמה לתיאור של תרגום מילולי, בשביל להתייחס לתרבות, למשמעות המקורית. זה שחקן. זה שחקן אמריקאי. כן, אתה כמתרגם צריך להרגיש אם משהו לא בסדר, אם משהו צורם, משהו פה. אם אני הייתי קורא את הכתובית, את הסרט, מה אם זה היה נראה לי? דוגמאות שנלקחו מעין הדג. You are the best man. אתה השושבים. אוקיי, הדוגמנית נעמי קמבל התאבדה, היא סוכנת הבית שלה, ובלהט הקרב הטיחה בה אוכמניה, בלקברי. כן. ולסיכום, על משקל קריסטיאן סלייטר, טייגר וודס, שהוא שחקן גולף.